שלום כולם, כאן בועז פיילר, אני כאן עם התחזית האסטרולוגית היומית ל-22 ביוני 2016, היום האחרון כביכול שבו אתם יכולים עוד לעשות התכווננות כפי שעשיתם בימים האחרונים. יופיטר עדיין נמצא על ראש הדרקון, כפי שאמרנו, אלה ימים חשובים כדי לדמיין את העתיד שלנו בדיוק האפשרי, לבקש בקשות, לשאת תפילה, לדמיין איך היינו רוצים לראות לעצמנו ולאחרים בעוד שנה, שנתיים, כל החיים. מה המטרות שלנו, איך אנחנו רוצים להגשים אותם, כמה שניתן לדייק את זה נהדר. שאלה אותי היום אחת מכן, טליה, מה אם אני לא בדיוק יודעת לאן אני רוצה ללכת? מה אם יש דברים שהם עדיין מבחינת סימן שאלה בעיניי, ויש כמה אפשרויות שעומדות בפניי? אז מה שהמלצתי לטליה, וטליה תודה ששאלת את השאלה הזאת, אני גם ממליץ לכולם, ברגע שיש לנו מצב שאנחנו לא יודעים לאן ללכת, או שעומדים לפנינו כמה אפשרויות, לחזור אל הבסיס, ולבקש מכל הלב שההחלטות שלי יהיו ההחלטות הנכונות, שאני אעשה את הפעולה הנכונה בזמן הנכון, שאני אהיה מרוצה מהפעולה שלי, שאני אהיה מסופק מהחיים שלי, שאני אוקיר תודה על החיים שלי, שאני אהיה בריא, שאני אהיה מאושר, לחזור אל הבסיס, ולדמיין את זה ביתר כוח. זה היום האחרון גם כן של הסולסטיס, הימים המיוחדים האלה שקורים פעמיים בשנה בה, השמש בעצם מחליפה כיוון, הימים הארוכים ביותר של השנה במובן הזה. לגבי היום, ירח בגדי במרובה לאורנוס בשישית למרס עד הצהריים. מה זה אומר? מרובה לאורנוס, פחות סבלניים מהרגיל, פתיל קצר, יכולים להתעצבן מהר, רוצים להוכיח לכולם שאנחנו אחרים, שונים, מיוחדים, שאף אחד לא ייגע לנו במיוחדות ובשונות שלנו, ולהפך, אנחנו דווקא צריכים להיות יותר קונפרמיסטים היום, קצת לאזן את זה, קצת לרקח את זה, לא להתבלט החוצה בכל מחיר, לא להיכנס לקונפליקטים או מאבקים עם אנשים, כי הם רוצים שאנחנו נהיה כמו כולם. אז לא להיות מה שנקרא טייש קופץ בראש היום. בשישית למרס, נותן לנו אנרגיה, זמן טוב ללכת קדימה עם רעיונות, פרויקטים, מעשים שאנחנו צריכים להשלים. כל הדברים שדורשים ממנו, מאיתנו אנרגיה כדי לעשות פעולות מוחשיות בעולם הממשי, זמן טוב לעשות אותם הבוקר. החל מהצהריים, יש מרובה לחירון, זמן שאנחנו יותר רגישים בעצמנו, יכולים גם לפגוש ברגישות של אחרים, זמן שאנחנו יכולים להיחשף לכאבים ישנים בתוך עצמנו. אבל זמן שאנחנו גם מודעים יותר למוגבלות שלנו כבני אדם, ויכולים להחכים כתוצאה מהתובנות שיש בנו בזמנים האלה. בלילה, בסביבות 8 ואילך, יש מרובה לג'ונו, אנחנו צריכים לשים לב במערכות יחסים, להיות רגישים במיוחד, לא להיכנס לוויכוחים עם אנשים איתם אנחנו נמצאים במערכות יחסים, גם במובנים של עבודה, אבל כמובן קודם כל במובנים האישיים, במובן האהבה. והזוגיות. הירח הופך להיות שחור בין השעה 10 בלילה ל-11 וחצי בלילה, לא זמן טוב לפגישות ראשונות או להתחלה של דברים חדשים, ואז הוא נכנס לדלי. מרקורי נמצא כרגע במרובה לצירים, במרובה ליופיטר, ב-150 לפלוטו, בצמידות לווסטה, ועכשיו בעברית. אלה ימים של החלטות. ימים של החלטות שקובעות הרבה לגבי העתיד שלנו, זה סוג של פרשת דרכים. דברים משתנים, ואנחנו צריכים להיות אדפטיביים וגמישים ולעדכן את המפה שלנו בהתאם לאיך שהשתנתה. לא להישאר תקועים על רעיונות שהיו לנו, על דרכי פעולה שהיה לנו, כל הזמן לעדכן את הרעיונות ואת המטרות שלנו בהתאם לשינויים שקרו בשטח. מאוד חשוב לא להיות אובססיביים לגבי רעיונות, לא להיות קשים מדי. להיות גמישים, לא לרצות יותר מדי, רחוק מדי, גבוה מדי, להוריד את הדברים אל הקרקע, להיות פרקטיים ולפרוט את הדבר הגדול הזה לפרוטות. הדבר הראשון שאני צריך לעשות הוא X, הדבר השני שאני צריך לעשות הוא Y, הדבר השלישי וכן הלאה וכן הלאה, עד כדי הגשמה. לאט לאט, צעד צעד. ובאמת כשקשה לנו להחליט, לחזור אל הדברים שהכי חשובים לנו, שהכי מקודשים בעינינו, שהם האסנס שלנו. לחזור עוד פעם אל הבסיס.
נחזור אל הדברים שבעצם הם הכי חשובים לנו כרגע. ואת השאר, לשים בעדיפות שנייה. אז תודה שהקשבתם, שיהיה לנו יום מצוין. אני בועז פיילר, להתראות.